יש הלכה שממקדת אותנו בתפילה להבין מה המרכז. אם אדם איחר לתפילה ויגיע ולא יספיק לומר את כל פסוקי דזמרה, אז אנחנו אומרים, הדבר הכי חשוב שאדם יגיד, זה את אשרי יושבי ביתך, ובמיוחד את הפסוק, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. זה הפסוק המרכזי שאומר מה? שהקדוש ברוך הוא מפרנס את כל העולם. לאורך כל הדורות. את כל בעלי החיים, את כל הצמחים, את כל הדגים, את כל העופות, את כל 8 מיליארד בני אדם. זה הפירוש הפסוק. מלכותך, מלכות כל עולמים. זה תמצית, ואם יש לו טיפה יותר זמן, אומר גם את המזמור האחרון, הללויה, הללויה בקודשו, שגם הוא מדבר על כל הנשמה תהלליה, הללויה. כל היקום, כל בעלי החיים. יש לו עוד קצת זמן, אז הוא אומר גם את המזמור, הללויה, הללו את השם מן השמיים, הללו במרומים, שזה מזמור שכתוב בו, שמלכי ארץ וכל לאומים, שרים וכל שופטי ארץ, גם כן. תהילה של כל העולם. כל העולם מהלל את הקדוש ברוך הוא. זאת הליבה של פסוקת הזמרה. היא כתובה גם בברוך שאמר, והיא כתובה גם בהשתבח. אנחנו מדברים יחיד חי העולמים. זה על כל המציאות, וגם בהשתבח אנחנו אומרים, ומעולם ועד עולם התאל, בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים. אנחנו צריכים להתמקד ולהבין את מלכותך, מלכות כל עולמים. זאת הליבה של פסוקי דזמרה, וזאת ההכנה הנכונה גם לראש השנה, וכל התפילות של הימים הנוראים, שעוסקות במלכות השם, מסוף העולם ועד סופו, מראש הדורות ועד אחריתם.